אדם שהוא עצמאי, לא תמיד זורחת לו השמש בעסקים. יום עסל ויום בסל, אבל הוא לא מתייאש. הוא כל פעם יוצא מחדש לעבודה. כל יום מחדש. נהגי מוניות. יש פעמים, יש עבודה, יש לפעמים יבש. אז מה, הוא לא יוצא עוד פעם? כל בוקר הוא קם מחדש. אם הוא מאמין, הוא מבקש מהשם שיעיר לו את מזלו. אם הוא לא, בכל אופן הוא יוצא. אבל כל יום מחדש, נכון? כל יום יוצאים לעבודה מחדש. אבל לא כל יום אותם תוצאות. מישהו מתייאש? לא. אז למה פה מתייאשים? כי לעבודה יצר רע שולח אותך. אין לו בעיה שתעבוד, תשאר שם. לעבודת השם הוא לא מסכים. לכן פה הוא מייאש אותך. לא כדאי לנסות, אין טעם, אתה כבר ניסית וכו'. מפה רואים שיש כוח שקוראים לו יצר הרע. בעניינים רוחניים הוא מייאש את האדם לא להתחיל ולא לנסות ולא להתחדש. אבל בגשמיות הוא לא נותן לך להתייאש. לך תעבוד, חייבים לעבוד, אם לא תעבוד, מה יהיה? איך תאכיל את הילדים? איך תעשה? הוא אלוף. אבל אנחנו צריכים להיות חכמים, כי אנחנו מבינים מה הוא בעצם רוצה מאיתנו. הוא רוצה להדיח אותנו מהעולם הבא. אם היו אומרים לאדם, היום זה היום האחרון שלך. אדם שמאמין ויודע שתכף הוא צריך לצאת מן העולם, מה יעשה עכשיו? יאכל ארטיקים, שוקולדים? מה יעשה? ישתדל להרבות במצוות עכשיו לצאת מן העולם, לפחות בסימני קדושה אחרונים. אם לא יספיק, הוא ישתדל להגיד לפחות שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. זאת אומרת, ברור שהוא מנסה לתפוס כמה שיותר עכשיו מצוות בדרך החוצה. ומי אמר לך כל יום שאתה לא בדרך החוצה? אז כל יום זה הזדמנות נוספת וחדשה, לא קשורה לאתמול. תנצל. ככה ממליצים חכמי המוסר. תמיד תחשוב שזה היום האחרון. ואז תשקיע ממש לאסוף כמה שיותר. הבעיה שיצר אומר, יש לך זמן, אתה עוד צעיר, אנשים היום מאריכים ימים, 80, 90, 95, מה אתה ממהר? יש לך זמן. בעשירייה האחרונה תתכנס לעשות קצת יותר. אבל ככה יצר הרע מנית האדם שלא יאסוף אוצרות, אוצרות גדולים שהוא יכול לאסוף בעולם הזה. בכל אופן, כל מי שמתחדש בכל יום תמיד, בשמיים מעריכים אותו ומתפעלים מאוד מאוד, ובפרט אם זה אחרי נפילות. בפרט אחרי נפילות. נגיד, אדם קם תקופה להתפלל בנץ, ואחרי זה נפל. לא יכול לקום. ואז הוא מתייאש. הנה, חשבתי שאני יכול להיכנס לנץ כל פעם, עכשיו כבר לא הולך, מתייאש. ניסיתי, ניסיתי, ומפסיד. זה טעות. אדם יכול להתחיל כל פעם מחדש. כאילו עד עכשיו לא התפלל בנץ. והיום זה החלטה הראשונה. אתה כמו אילן, אפילו נושר מפה, מתחיל משם. אתה לא מפסיק. קודם כל אני רוצה להגיד תודה בשם כל בתי ישראל, בין אם הם יודעים ובין אם לא, כמה טוב אתה עושה וכמה אנשים שהחזרת בתשובה וכמה שאומרים מציל נפש אחת, ואתה הצלת מי יודע מה, כמה עשרות אלפים שהעבירו מידע חשוב והצילו נפשם, ורוצה לברך אותך. תודה. כל הברכות שבתורה. אמן. ושתזכה לנחת מהילדים, מהבנים, מהבנות, מהתלמידים. אמן. ושהכי חשוב, גם ממני, שתזכה להחזיר עוד הרבה הרבה אנשים טובים בתשובה. אמן. ברוך הוא. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. הופה. הופה. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן.